אני חושב שבנט אמר לכולם את מה שהם רצו לשמוע. לעיתונאים הימנים הוא אמר, אני רק מרמה את השמאל כדי להביא קולות, בעצם אני אחים ביבי. לשמאלנים הוא אמר, חבר'ה, אני רק מרמה את הימין, אני אעשה את זה כדי להקים ממשלת שינוי. לדעתי, אם היה 61, הוא היה הולך עם הימין. אני לא יודע אם הוא רוצה, או כי לא הייתה לו ברירה, כי שקד לא הייתה נותנת לו, אבל זה דבר די ברור בעיניי. מרגע שסמוטריץ' סגר את הדלת על ממשלה עם רע"מ, אז בעצם נסללה הדרך לבנט ללכת להיות ראש ממשלה. במובן הזה בנט צריך לשלוח לסמוטריץ' זר פרחים.